הזמן. עכשיו, בוא נראה. Oui, là on vous entend. Enfin, moi je vous entends en tout cas. Vous m'entendez dans le téléphone. Ah oui. Pourquoi dans le téléphone, j'ai pas coupé mon téléphone? Non, non, nous vous entendons par le Zoom. Vous entendez Laura par le Zoom? Oui, oui, oui. Et nous entendons, nous voyons également votre la pièce dans laquelle d'habitude vous vous trouvez. Vous prenez Reftov, un humidstair à la Echo, Machu Kara, la Matslema Chili, un éternel, le doc est à Bayer, Valbentaim, un Arno, Nilmad est à Paracha, Massar, chez Touf Massar. Un Arno, Higano, le Paracha qui trop. ואני מבקש לא ללמוד את ההתחלה של הפרשה, אלא כל התהליך שמוביל מביאת ישראל להר סיני עד תחילת מתן תורה. אנחנו מתחילים קצת באיחור, כי השעה כבר 9 וקצת יותר. אז השיעור יהיה קצת יותר קצר מהרגיל, אבל נראה עד איכן אנחנו נוכל להגיע. אני מתחיל לקרוא מתחילת הפרק י"ט. בחודש השלישי לצאת בני ישראל מארץ מצרים, ביום הזה באו מדבר סיני, ויסעו מרפידים, ויבואו מדבר סיני, ויחנו במדבר, ויחן שם ישראל נגד אחר. צריך לשים לב לכך שבפסוק א' ובתחילת פסוק ב', התורה מדברת בלשון רבים. באו מדבר סיני, וייסעו מרפידים, ויבואו מדבר סיני, ויחנו במדבר, ואז ויחן שם ישראל נגד ההר. זאת אומרת שהתורה נותנת לנו להבין שהנסיעה הזאת הייתה גם יחד נסיעה ממש בפועל, אבל גם נסיעה קיומית, לא רוצה לומר רק רוחנית. אני חושב שיש לפעמים, אולי יותר מאשר לפעמים, שימוש מופרז במושג רוחני. אנחנו מדברים בתהליכים וחוויות שהן לא רק רוחניות אלא קיומיות. החוויה שעליה אנחנו מדברים היא לא משהו שמתרחש ברמות עליונות כאלו אחרות של הנפש או הנשמה, אלא בחיים הממשיים. כשהפסוק אומר וייחן שם ישראל נגד ההר בלשון יחיד, זאת אומרת שהנסיעה הזאת הביאה את ישראל להצלחת איחוד שלם מלא של ההר. יש כאן חוויה אחדותית ממשית. ומשה עלה אל האלוהים, ויקרא אליו השם מן ההר לאמור, כה תאמר לבית יעקב ותגד לבני ישראל. אז
יש עניין שנרמז כאן בצורה די מפורשת, אבל שלדעתי כדאי לתת לו את הדעת. וזה שייך גם לדרכי ההשגחה. האדם צריך לעשות בהשתדלות עצמית כל מה שהוא מסוגל לעשות בכוחותיו הוא. כשאנחנו משתמשים למשל בביטוי כגון בעזרת השם, הדגש החזק הוא על עזרה. זאת אומרת שאין הקדוש ברוך הוא עושה דבר כלשהו בלעדינו. הוא משלים אחרי שאנחנו הגענו לסוף כוחותינו. וזה מה שנאמר כאן, ומשה עלה אל האלוהים ויקרא אליו השם מן ההר. כל עוד שמשה לא עולה, השם אינו קורא לו. יש לשים לב. בחודש השלישי יוצאת בני ישראל מארץ מצרים, ביום הזה באו מדבר סיני. וייסעו מרפידים ויבואו מדבר סיני ויחנו במדבר ויחן שם ישראל נגד ההר. אין כלל דבר השם אל משה בשלב זה. משה מיוזמתו עלה אל האלוהים, אז השם קרא אליו מן ההר. משה לא עלה אל השם, משה עולה אל האלוהים, כי זה מה שהוא מסוגל לעשות, לקראת. ואז השם בא לקראתו, ויקרא אליו השם מן ההר למור, ואז באה ההוראה, כה תאמר לבית יעקב ותגד לבני ישראל. אתם ראיתם אשר עשיתי למצרים. אתם בעצמכם. לא שמועה, לא מסורה, לא קבלה, ראייה ישירה. אתם. אתם בעצמכם ראיתם אשר עשיתי למצרים. ועשה אתכם על כנפי נשרים ואביא אתכם אליי. המושג הזה של כנפי נשרים, זאת אומרת שזה התבצע במהירות. ועתה, אם שמוע תשמעו בקולי, ושמרתם את בריתי, והייתם לי סגולה מכל העמים, כי לי כל הארץ. ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש, אלה הדברים אשר תדבר אל בני ישראל. בהוראה שבתחילת הפסוק, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש, התהיו לי הזה הוא לא סתם לשון עתיד. זאת אומרת שעם ישראל, ישראל, צריך לעשות את ההשתדלות, את המאמץ, להתהוות מה שהקדוש ברוך הוא דורש. אתם תהיו לי ממלכת כהנים, זאת אומרת שכאן התחילה של ההוראה הזאת. זה ביחס לאומות העולם. אתם תהיו לי, אתם כולכם ביחד ממלכת כהנים, ואשר לעצמכם גוי קדוש. אלה הדברים אשר תדבר אל בני ישראל, ורש"י מפרש, אלה הדברים לא פחות ולא יותר. לא פחות ולא יותר, פירושו
שואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש, זו כל התורה כולה. אין לגרוע ואין להוסיף ואין לפרש. אלה הדברים, לא פחות ולא יותר. ויבוא משה ויקרא לזקני העם וישם לפניהם את כל הדברים האלה. שימו לב לפועל, לא דיבר, לא אמר, אלא שם, וישם לפניהם את הדברים האלה. בפרשה הבאה, בפרשת משפטים, אנחנו נפגשים עם ביטוי דומה. ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. כמובן שהתורה מדברת בלשון מצווה, ציווי, הוראה, אבל לא בסגנון של כוח. יש בחברה הישראלית איזשהו מושג שמתבטא דרך ביטוי מסוים, שכאילו יש משהו שנקרא משהו דתית. אתם מכירים את הביטוי הזה? זו שאלה. לא. לא? במה מאשימים את הדת בישראל? כפייה דתית. אין כפייה דתית. הדבר הזה לא קיים. כי וישם משה את דברי השם. היות והקדוש ברוך הוא כל יכול, אז הוא היה יכול להכריח אותנו לקיים את מצוותיו. כמו בעלים של עבדים, שמכריח את העבדים לעשות את רצונו. אז הקדוש ברוך הוא מצווה. והפועל הזה, וגם השם, דבר שנובע ממנו, מצווה, מבטא בלשון הקודש, בצורה מדויקת את היחס שיש בין המצווה והמצווה. מה ההבדל בין מצווה לציווי? רבותיי, אני מרגיש מאוד לבד, לא זו בלבד שלא רואים אותי, אבל לא שומעים אתכם. אתה יודע מה השורש? מצווה זה מלשון צוות? חיבור? גם? אז מה ההבדל בין מצווה לציווי? אחד זה פקודה, השני זה עניין של התחברות לעניין. זה דרש, אבל אני מבקש את הפשט. משה יוג'ין. אבגני.
כן, אני חושב שכן, שציווי זה משהו שבעצם אתה כביכול חייב לעשות אם אתה רוצה או לא רוצה, ומצווה זה בעצם החלטה שלך, שלך פרטית, האם אתה הולך לעשות את זה או לא, וכאילו יש פה פשוט חופש, חופש. זה נכון, אבל זה דרש. אני מבקש לשונית, מבחינת הלשון, מה ההבדל בין ציווי למצווה. נעבור למושג אחר. מה זה מפעל? מעבר לבניין, מפעל זה משהו שקורה לך מבחוץ. אתה מפעל ממך. המפעל זה הדבר שמאפשר להוציא לפועל את הפעולה. אז מצווה זה מה שמאפשר להוציא לפועל את החיבור? נכון. זה מכשיר, זה כלי. זה שעל ידי עשיית הדבר או אי עשיית הדבר הזה, אנחנו מוציאים לפועל את רצונו של הקדוש ברוך הוא. וכמובן שכל מה שאמרתם לפני כן, זאת אומרת, שזה דורש ממני להתחבר לעניין מלשון צוות, שזה דורש ממני לא רק ציות, אלא הסכמה, כי אני יכול לציית ולא להסכים, כמו עבד ש... תחת איומים ומכות, עושה מה שדורשים ממנו, אבל לא בהסכמה. מצוות הן, הן הכלים שעל ידיהן אנחנו מיישמים, מביאים למציאות את הדבר הנדרש בחיוב ובשלילה. ולכן הביטוי הזה של וישם לפניהם, זאת אומרת שהמשמעות של הדבר זה שמציעים את מה שהקדוש ברוך הוא מבקש, והסוף של הפסוק אומר שוישם לפניהם את כל הדברים האלה אשר ציווה הוא השם, לא אשר ציווה השם. משה קיבל ציווי, הוא עושה את הציווי הזה, הוא עושה מה שהתבקש לעשות. אבל ביחס לישראל, הדבר הוא בגדר של וישם. זאת אומרת שהתשובה הנדרשת זה בגדר של הנני. הנני זאת אומרת אני מוכן, אני מסכים. ויענו כל העם יחדיו ויאמרו, ושוב, היה מקום לדרוש את הפסוק הזה, את החלק של הפסוק הזה, הרבה. היות וכתוב למעלה בפסוק ב', ויחן שם ישראל נגד ההר, אז היה אפשרי
כלומר, ויען כל העם ויומר. ואנחנו היינו מבינים שזה באותו הגדר של כאיש אחד בלב אחד. אבל כאן נאמר, ויענו כל העם יחדיו ויאמרו. זאת אומרת שאנחנו צריכים ליישם פה את הכלל, שכאשר הפסוק מדבר בלשון רבים, זאת אומרת שהפסוק מתייחס לכל אחד ואחד לחוד. זאת אומרת שאנחנו צריכים כאן להבין שיש לנו כאן שתי בחינות. כולם יחד וכל אחד לחוד. כי ויענו ויאמרו. ומה הם אומרים? כל אשר דיבר השם נעשה. שלב ראשון, לפני נעשה ונשמע, שמופיע בפרשת משפטים, בסוף פרשת משפטים. ואנחנו צריכים להבין שבמילים האלו, כל אשר דיבר השם נעשה, יש שני דברים. דבר אחד נפלא מאוד, והוא ההתחייבות של ישראל לעשות את כל אשר דיבר השם. אבל גם יחד יש כאן הסתייגות חשובה מאוד. כל אשר דיבר השם נעשה, אבל אנחנו לא שמענו את השם. אנחנו שמענו רק אותך, משה. כל אשר דיבר השם נעשה, לא כל אשר דיבר משה נעשה. ולכן, וישב משה את דברי העם אל השם. חז"ל מסבירים שאנחנו לומדים מכאן כמה הלכות ביחס ל... שולח, שליח ושליחות. השליח צריך לדווח לשולחו על תוצאות השליחות, ואין לו להתייחס או לנחש למה שהוא חושב שהשולח כבר יודע ושהוא לא צריך לומר. כמובן שהשם יודע את הכל. אז מה פירוש שוישב משה דברי העם אל השם? הוא צריך לבצע את שליחותו. אנחנו צריכים לעשות את שלנו, והוא יתברך יעשה מה שיראה לנכון. וישב משה את דברי העם אל השם. רש"י מפרש. למעשה, נשאלת השאלה. מה הדיווח של משה? האם השליחות שלו הצליחה או נכשלה? יש גמרא שאנחנו לומדים בה שהשולח צריך לדווח לשולחו על הצלחת שליחותו, אבל לא על כישלונו. והיות וישב משה דברי העם אל השם, פירושו שהשליחות הצליחה. אבל על פניו, כשהם אומרים כל אשר דיבר השם נעשה, ולא מה שאתה משה אמרת, אז משה מפרש בפירושו של רש"י את תגובתו של העם, שהם רוצים לשמוע את הדברים מפי השם עצמו. ורש"י מסיים שם את פירושו באומרו, לא דומה השומע מהשליח לשומע מהמלך.
אנחנו רוצים לראות את מלכנו. יש כאן שני דברים בפירושו של רש"י, לשמוע ולראות. אתם זוכרים בפרשת מקץ, לא, סליחה, בפרשת ויגש, בפרשת ויגש, כשיוסף מתוודה לאחיו, יש פסוק קצת מוזר. עיניכם הרואות שפי המדבר אליכם. יש שם באמצע ועיני אחי בנימין, אבל הנושא כאן, עיניכם רואות שפי מדבר. זאת אומרת שכשהפה מדבר אנחנו שומעים, אבל יש גם עניין חשוב לראות ולא רק לשמוע את הדברים, אלא לראות את הפה המדבר. מה שחסר עכשיו. סליחה? חסר עכשיו, לא רואים את הפה המדבר. זו שאלה טובה. האם רואים או לא רואים? אם אנחנו רוצים לדמיין לעצמנו שהפה שעליו מדבר הוא פה בצורה של הפה שלנו, אז כמובן שלא רואים. אבל אנחנו יודעים שכשאנחנו לומדים פרק ח', פרק מתן תורה עצמו, שמה שאנחנו מכנים דרך כלל ההתגלות, הייתה לא רק התגלות רצון השם, אלא התגלותו של השם באמירת רצונו. בקולות וברקים, רואים את הקולות. אז, וישב משה את דברי העם אל השם, לכן, ויאמר השם אל משה, הנה אנוכי בא אליך בעב הענן, בעבור ישמע העם ודברי עמך, וגם בך יאמינו לעולם. מה זה וגם בך יאמינו לעולם? הרי כבר נאמר בשירת הים, ויאמינו בשם ובמשה עבדו. אבל יש כאן ממד חדש שצריך להתווסף למשה עבד השם. צריך להופיע הממד של משה רבן של ישראל. משה רבנו. להאמין במשה עבד השם זה דבר אחד. להאמין במשה רבנו זה דבר אחר לגמרי. ואנחנו צריכים להבין שמה שמשה בא עכשיו לומר לישראל בשם השם, הוא מבחינת ישראל חידוש גמור. ישראל מכירים את ההיסטוריה של עצמם. הם יודעים מה היו הפרטים והכללים של ברית בין הבתרים. גר יחיה זרעך ולא רביעי ישובו הנה. אנחנו העם מבקשים ממך משה להסביר לנו איפה בברית בין הבתרים מופיע עניין של ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. איפה יש שם בעניין הזה של גלות וגאולה מקום למה שאנחנו בלשוננו קוראים לו תורה. אין. ולכן מתגלה כאן מתח שחשוב לדעת אותו, להכיר את קיומו ולהבין את מהותו, בין
שני מושגים שאנחנו רואים אותם בדרך כלל כקשורים זה לזה בצורה הדוקה, אמונה וקיום מצוות. ואנחנו צריכים לגלות שאחת הבעיות, לא רק של הדור שלנו, אלא של ישראל באופן כללי, זה שאלה שמאמינים לא תמיד מקיימים מצוות, ואלו שמקיימים מצוות לא תמיד מאמינים. מוזר, לא? אבל זו עובדה, זו מציאות. יש מושג שמופיע בגמרא, צדיקים שאינם מאמינים. יש בדורות שלנו הרבה אנשים שהם מקיימים מצוות בחרדה ואינם מאמינים בגאולה. כן, מאמינים בגאולה. מה זאת אומרת שאני אומר שלא מאמינים? מאמינים בגאולה עתידית. אבל כשהגאולה מתרחשת בפני עיניהם, הם לא מצליחים להאמין שזהו זה. וכמו שאמר החפץ חיים, כפי שמעיד על זה בנו, שבסוף המאה ה-19 אמר לו אביו, התחיל העסק. התחיל העסק. איזה עסק? העסק של הגאולה. זה עדיין לא הגאולה השלמה, הגאולה בכל תוקף משמעותה, אבל זה גם כבר לא ראשית צמיחת גאולתנו. הביטוי הזה, ראשית צמיחת גאולתנו, הוא ביטוי מאוד מאוד זהיר. בברכות השחר יש ברכה האומרת, הנותן לשכווי בינה להבחין בין יום ובין לילה. יישר כוח. גם אני יודע להבחין בין יום ובין לילה. לילה, לילה, בא היום, יום, אני הבחנתי בין יום ובין לילה. מה סגולתו של השכווי הזה, שלרוב הדעות מדובר על תרנגול, שהוא באישון לילה מבחין בין יום ובין לילה. בחושך הלילה הוא כבר מבחין את היום הבא, ומכריז על זה. קוקוריקו. הוא, באבחנתו, משמש גם כשעון מעורר. שירת התרנגול מאירה את בני האדם. מבחין בין יום ובין לילה כשעדיין לילה. בתוך הלילה הזאת, וזה ביתר דיוק, מתכונן היום הבא כבר להאיר. אז עם שירת התרנגול אנחנו נמצאים בראשית צמיחת גאולתנו. אבל כשאנחנו כבר נמצאים בצהריים, אז לשאול את השאלה, האם העיר כבר היום? אם
נכון שבסוגיה בתחילת מסכת ברכות מדברים על כך שיש מי שנמצא באפלה. בחוץ כבר עלה יום, אבל הוא נמצא במחתרת, הוא נמצא במערה. במערה חושך, הוא לא יודע מה קורה בחוץ. אז באו תלמידיהם ואמרו, רבותינו, הגיע זמן קריאת שמע של שחרית. והרב אשכנזי עם הניתוז הצל היה דורש שכל אותו הלילה רבי עקיבא וחבריו היו עוסקים בעניין של ההתקוממות נגד המשטר הרומי וכו', ובאו תלמידיהם ואמרו להם, הגיע הזמן לעסוק לא בגאולה ההיא, אלא בגאולה האחרונה. קריאת שמע של שחרית, לא קריאת שמע של ערבית. כל זה בגלל שהתחלתי לדבר על אלו שמאמינים במשה עבד השם, ולא מאמינים במשה רבנו. אלו שיש להם האמונה שמשה הוא השליח שבא להביא למציאות את מה שנאמר לאברהם אבינו בברית בין הבתרים, ודור רביעי ישובו הנה, אבל כשבא משה רבנו עם התורה, הם אומרים, לא מאמינים לך. אתה נאמן כל מה שאתה רוצה וכו', אבל זה חידוש יותר מדי גדול. זה דבר הרבה יותר מכל מה שאנחנו היינו יכולים לצפות. את זה אנחנו צריכים לשמוע מהשם עצמו. ולכן, כשהקדוש ברוך הוא אומר למשה, הנה אנוכי בא אליך בעב הענן בעבור ישמע העם בדברי עמך, וגם בך יאמינו לעולם, שוב, ויגד משה דברי העם אל השם. ואנחנו לא יודעים איזה דברי העם הגיד משה אל השם, כי לא מופיע כאן שום אפילו רמז, לא למה שהעם דיבר, אלא אפילו לכך שהעם דיבר, לא מה שהוא דיבר, אלא שהוא דיבר. אבל ויגד משה דברי העם אל השם. מההמשך של הדברים, אנחנו יכולים להבין מה קרה בין גם בך יאמינו לעולם, ובין ויגד משה את דברי העם אל השם. אני קורא את ההמשך. ויאמר השם אל משה, לך אל העם, וקידשתם היום ומחר, וכיבסו סמלותם. זה לא התבקש בשלב הראשון. לפני, הנה אנוכי בא אליך בעב הענן, לא הייתה שום בקשה של קידשת את העם וכיבסו סמלותם. וגם לא והיו נכונים ליום השלישי, כי ביום השלישי ירד השם לעיני כל העם על הר סיני. זאת אומרת, שמה שקרה בין וגם בך יאמינו לעולם לבין ויגד משה את דברי העם אל השם, מה שקרה זה העם אמר למשה, אנחנו לא רוצים לשמוע את השם מדבר אליך, אנחנו רוצים לשמוע את השם מדבר אלינו. ולא זו בלבד שאנחנו רוצים לשמוע אותו מדבר אלינו, אלא שאנחנו רוצים לראות שהוא המדבר אלינו. עד שבהמשך התגלה
שהם לא לגמרי מסוגלים לכך. אתם זוכרים את דרשת חז"ל, תורה ציווה לנו משה מורשה קהילת יעקב. תורה זה תריה, דף רש יוד א', אבל יש תרי"ג מצוות. ותורה ציווה לנו משה, חסרות שתי מצוות. אז אומרים, 611 מצוות השמיע לנו משה, אבל שתי מצוות מפי הגבורה שמענו, אנוכי השם אלוקיך ולא יהיה לך אלוהים אחרים. ושמענו מפי השם עצמו. עד שבאמצע אותה התגלות בא המן משה ואמר, לא מסוגלים ליותר. דבר אתה עמנו ונשמע, ואל ידבר איתנו השם בן נמי. אנחנו עדיין לא הגענו לאותה הרמה, לאותה מדרגה, שאנחנו יכולים לסבול, לשמוע ישירות את כל השם. ואז באות כל ההסהרות לקראת אותה ההתגלות הכפולה, התגלות דבר השם, והיינו מה פירוש מפי השם עצמו לפסוק להיות ממלכת כהנים וגוי קדוש. ומה זה קרו? אתם יודעים ש... חז"ל דחשו שכל התרי"ג מצוות כלולות בעשרת הדיברות. ויש מפרשים שיש להם פירושים ארוכים על, על העניין הזה, שמוצאים בכל המילים של עשרת הדיברות את הרמז למצוות הספציפיות שעליהן מדובר. והיו נכונים ליום השלישי, כי ביום השלישי ירד השם לעיני כל העם על הר סיני. והגבלת את העם סביב למור, ישמרו לכם עלות בהר ונגוע בקצהו. כל הנוגע בהר מות ימות. לא תיגע בו יד, כי סכל יסכל וירו יירא עם בהמה עם איש לא יחיה. למשוך היובל, זה תקועת השופר, המה יעלו בהר, מי הם המה? וירד משה מן ההר אל העם, ויקדש את העם ויחמסו סמלותם. ויאמר אל העם, היו נכונים משלושת ימים, אל תיגשו אל אישה. ויהי ביום השלישי בהיות הבוקר, ויהי קולות וברקים, וענן כבד על ההר, וכל שופר חזק מאוד, ויחרה כל העם אשר במחנה. ויוצא משה את העם לקחת האלוהים, המה יעלו בהר, מן המחנה, ויתייצבו בתחתית ההר. והר סיני עשן כולו, מפני אשר ירד עליו השם באש, ויעל השנו כעשן הכבשן, ויחרה כל ההר מאוד, לא האב, ההר. ויהי כל השופר הולך וחזק מאוד, משה ידבר, והאלוהים יעננו בקול. וירד השם אל הר סיני, אל ראש ההר, ויקרא השם למשה אל ראש ההר, ויעל משה. ויאמר השם אל משה, רד העד בעם, פן יחרצו אל השם לראות, ונפל ממנו רב. וגם הכהנים הניגשים אל השם יתקדשו, ונפחוץ בהם השם. כל העניין הזה ש
יש מקום ללמוד אותו פסוק פסוק, מילה מילה, כדי להבין את כל מה שנאמר כאן, אבל במשמעות הכללית של הדברים אנחנו צריכים להבין שהדבקות בשם, המפגש של האדם עם אלוקיו, הוא לא דבר פשוט. לא זו בלבד שהוא לא דבר פשוט, הוא דבר מסוכן. זה לא בגלל שהעם או האדם אינו מסוגל למפגש וליחס עם האלוהים. זה שהמפגש הזה והיחס הזה יש לו תנאים. צריך מכנה משותף כלשהו בין האדם לאלוקיו, כדי שהוא יהיה מסוגל להתקרב ללא סכנת יתר אל אלוקיו. והמכנה המשותף הזה נקרא קדושה. זה כבר נאמר למעלה. אתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. וזה יתבטא ביתר שאת בהמשך בספר ויקרא, והקדושים תהיו. וכל הפרשה שמה מפרטת סממני הקדושה. אבל כאן אנחנו צריכים להבין. וקידשתם היום ומחר, כפי שזה נאמר למעלה, זה כדי לאפשר את המפגש הזה, אף על פי שהמפגש הזה עדיין אינו מאפשר קרבה יתרה. יש מאמר של מרן הרב קוק שנקרא קרבת אלוהים, ואתם מוזמנים ללמוד. כבר מוזמנים לקרוא. כשקוראים וקוראים וקוראים וחוזרים וקוראים, אז מגלים שהקריאה הזאת לימודית. ויאמר משה לשם, לא יוכל העם לעלות אל הר סיני, כי אתה עדות בנו לאמור, הגבל את ההר וקידשתו. ויאמר אליו השם, לך רד, ועלית אתה ואהרון עמך, והכהנים והעם, אל יהרסו לעלות אל השם ונפרוץ בם. וירד משה אל העם, ויאמר עליהם, ואז מתחיל בפרק ח', העניין של עשרת הדיברות. זה אחד הדברים שהתכוונתי להסביר, לומר הערב, והיות ונשאר לנו בכל זאת עוד קצת זמן, אז אנחנו נוכל לעבור לעניין נוסף, אבל לפני כן, האם יש לכם שאלה? שאלה בעניין ויסב, ויסב לפניהם. שלא נאמר למשה לשים, נאמר לו לדבר אליו. סילה מומצם. כן. אז לשים זו דרך מסוימת לדבר. אוי, שנאמר יותר, אתה תצווה. כן, אבל זה כל העניין. כשאנחנו עוסקים בדבר שדורש מהזולת לא רק ציוץ אלא הסכמה, אז צריך קודם כל להסביר במה מדובר. אז ויישם כמו ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. תשים לפניהם.
זה איך אני יכול להסביר יותר ממה שאמרתי כבר. קדושה פסוק אומר, לקחתון נתתי לכם תורתי אל תעזוב. זאת אומרת, יש מתנה, נתתי לכם. מה נתתי לכם? לקח, לימוד, עצה, משהו שאני מעיד עליו שהוא דבר טוב לכם. אז אל תעזבו את זה. התורה ניתנת לנו בגדר של עצה. אפשר לומר שיש כמה דרכים שונות להשיג מטרה מסוימת. כפי שאומר אותו המדרש, יש דרך קצרה שהיא רחוקה ודרך רחוקה שהיא קצרה. כמו שאנחנו לומדים במשנה בפרקי אבות, איזו היא דרך ישרה שיעבור לו האדם. המשנה לא שואלת איזו היא הדרך שיעבור לו האדם והתשובה היא הדרך הישרה, אלא איזו היא דרך ישרה שיעבור לו האדם. למה? כי יש יותר מדרך ישרה אחת. ואנחנו צריכים לבחור בין הדרכים הישרות האלו, זו שהיא מתאימה ביותר. כשאומרים לנו חז"ל שחסידי אומות העולם יש להם חלק לעולם הבא, אנחנו מגלים שיש יותר מדרך אחת להגיע לעולם הבא. כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, אבל גם חסידי אומות העולם יש להם דרך לעולם הבא. אז ישנה הדרך שהיא רחוקה וקצרה, וזאת היא הדרך שהתורה מציעה לישראל, מצוות. אבל ייתכן שיש מישהו שחושב שעדיף לו לבחור דרך אחרת. יש מדרש מעניין מאוד על הממרה של חז"ל, שארונו של יוסף היה הולך בראש המחנה יחד עם ארון הברית. וכנראה שאותו המדבר לא היה כל כך מדברי, שהולכי דרך היו שואלים מה העניין של שני הארונות האלו. אז היו אומרים להם, זה ארונו של חי העולמים וזה ארונו של מת. היו שואלים מה עושה ארונו של מת על יד ארונו של חי עולמים? ואמרו, מי שנמצא בארונו של מת קיים כל מה שכתוב בארונו של חי העולמים. יוסף חי קצת לפני מתן תורה. נכון? אז המדרש בא ללמדנו איך קיים יוסף את עשרת הדיברות. זה מדרש מעניין, כדאי ללמוד אותו. כשהגמרא, התלמוד שלנו, עוסק באיך מקיימים מצוות, נושא רחב מאוד,
אז זאת אומרת שישנה מצווה. נקרא לזה לצורך העניין אידיאל מסוים שצריך להשיג. ולא רק להשיג, אלא ליישם במציאות. איך מיישמים במציאות דבר מוחלט כמו רצון השם? ויש דיונים בגמרא. רב פלוני אומר ככה, ורב אלמוני אומר ככה, בית הלל אומרים ובית שמאי אומרים. רב אומר ושמואל אומר. רבי עקיבא ורבי ישמעאל, ועוד ועוד ועוד. ופירוש הדבר, שכל אחד מביא דרך אחת המאפשרת להגיע לאותה המטרה. והתלמוד רוצה למצוא מבין כל הדעות שהן כולן אמיתיות, כולן נכונות, איזו היא המבטאת את האמת מבחינת רוב העם. יש שם עניינים שלגביהם התלמוד יאמר שהאדם יכול לבחור לעצמו אם הוא רוצה לעשות כבית הלל או כבית שמאי. מן דאבי דאבי. אבל לרוב מציעים לנו פסק הלכה. ככה הוחלט לעשות לכלל העם. ויחד עם זאת, מלמדים את כל הדעות. בפרשת שופטים, אנחנו קצת רחוקים מפרשת שופטים קדימה, בספר דברים. אבל לא כל כך רחוקים אחורה, אבל פי שטוב. בפרשת שופטים מופיע עניין של זקן ממרא. מכירים את העניין של זקן ממרא? יש שופט, דיין, שלא היה מסוגל לפסוק הלכה, לפסוק את הדין. בנושא מסוים שהובא לבית דינו. אז התורה אומרת, וקמת ועלית, הובא לירושלים, ושם את הדברים בפני הסנהדרין, והסנהדרין מוציא הוראה, ואז באה המצווה שלא תסור מכל אשר יאמרו לימין ושמאל, ואז באה התורה לדבר על מה שנקרא זקן ממריא. מישהו שלא היה מסוגל לפסוק את הדין בעצמו, להיפלא ממך דבר למשפט, ואז הוא הביא את המשפט הזה בפני הסנהדרין, הסנהדרין נתן את הפסק, והוא מחליט לעשות אחרת. נוטה ימין ושמאל. ימין לכולה ושמאל לחומרה. חייב מיתה. לא נאמר שאסור לו להסביר למה הוא חושב אחרת. לא נאמר שהוא צריך רק להביא את הדעה המכרעת שלפיה נפסקה ההלכה. היה שם דיון, הוא שמע את הדיון, והייתה הצעה אחת שנראית לו יותר, אבל לא כפיה נפסקה ההלכה.
צריך לדעת שאנחנו צריכים ללמוד את כל הדעות ולעשות כדעה אחת. כי כל עוד שאנחנו לא מבינים עד כמה כל הדעות פונות לעניין אחד, אז אנחנו לא מבינים את המשמעות של הדיונים בגמרא. חז"ל כלל אינם מחולקים על המטרה שיש להשיג. הם יכולים להיות מחולקים על הדרך שהם מציעים להשיג את אותה המטרה המשותפת לכולם. אין בתלמוד לא כתות ולא חילוקי דעות ביחס לתורה. אז וישם, זה מה שנקרא שקט אלחוטי. עוד שאלות? לא. אז אני חושב שנעצור כאן. תודה רבה. ואני אנסה לפתור את הבעיה של המצלמה שלי, שזה מדאיג אותי. לילה טוב. לילה טוב. לילה טוב. כל טוב. תודה. עד מחר, כן?